אני רוצה לפתוח בתנחומים למשפחות החיילים, ליבנו איתכם, וכמובן בתפילה להשבת החטופים במהרה. כבוד היושב ראש, בכל ועדה אנחנו פוגשים את המשפחות היקרות, אנחנו פוגשים אותם בכיכר, בקריה, בכל מקום אפשרי. לדאבוני, העדויות שעולות מן השטח הן עדויות קשות, וכולנו יודעים שאין להם זמן. ולכן אני שוב קוראת לממשלת ישראל לעשות כל מה שהיא יכולה, כל מתווה על מנת להשיב את כולם הביתה. תודה.